שער וזה נכנס לו. כן גיל, אנחנו ב-39-32 אחרי הצ... מוביל כדור לאשדוד, זורקת מהר בור, בגסר השלוש... מכאבים, קשה לראות אותו חוזר בקרוב. נזרקה לשלוש, שתי נקודות של אריס. הנה ננלי. אשדוד בבנייה. עכשיו זרקה לשלוש, שתי נקודות. ג'יימס ננלי. של וויבר. הריס לוקח את ג'ונסון עד הסוף. אבל לא מצליח לסיים את זה עם נקודות. בן שמעון. אורלנד, אורלנד איבד קצת את הביטחון שלו אחרי שתי הפתעות, קלי מבקש מקבל, מוציא את זה החוצה להריס, הריס הולך עד הסוף! וואה! דבר אליי? קרטיס קלי רוצה את זה מקבל. רוזן פנוי, הנה התנועה היפה של הריס, נקודות ראשונות לאשדוד. אשדוד קיבלה את מכבי בהזמנה, אבל הנה, זה מה שנותן האיש הזה, ג'רמיין הול. הריס, שם את זה בפנים. יש להרצליה על חיפה. מכבי בריצת 10-0, אריס יצא, עכשיו הוא חזר. אבל אסקה לא יצא ולא חזר, מה שנקרא. המצב היום אני מעדיף את רסקה. כן. הריס, שם את השתיים. לא מצליח לנצל את זה, מנסה להוציא שם עבירה מראש. תגיד מה, אתה לא רואה דאבל הפלך, אתה תוציא מהר את הכדור. הריס עולה, בינתיים צדיק בסדום. הריס, וואו, איזה סאב. נחזור עכשיו ליד דר יוסף, הפועל תל אביב גלבוע גליל, גיל אליך. שונות שלו. ישראל, וזו בהחלט אבדה גדולה למאמן רמי אדר שיצטרך להסתדר בלעדיו. זק רוזן, הכדור הזה בפנים של זק רוזן. של דימולו, עוד מעט חילוף כפול באשדוד. אריס, אליאס, הוא קמסל, קמסל.